יהי רצון שבאמת נזכה להמשיך את דרך אבותינו ורבותינו. כעת נתכבד שיישא דברים הגאון הגדול, הרב משה דרעי, שכאן המקום באמת להודות לו. בעיר בני ברק הוא היה נחשון שדחף לעשות את הכנס. אגב, אני גם רוצה לומר, הרבה עלויות עלו לנו על הכנס הזה. ומי שרוצה להשתתף במצווה הגדולה, אז אפשר להביא את זה כאן לגבאים או לקופת צדקה של בית המדרש. בוודאי יהיה שותף להמשיך מורשת רבותינו ואבותינו בהלכה ובפסיקה, וכמובן בעבודת השם. לכבוד הרב. הרב אסולין, יתר הרבנים והקהל הקדוש, יהדות מרוקו מתפרסת כמעט 1,000 שנים ברציפות ללא הפסקה. זאת אומרת, כשיהדות היא מחזיקה מעמד 1,000 שנים, זה אומר שכל מנהגיה הליכות אלים מלכי בקודש. במרוקו היו רבנים גדולים, ידועי שם. יש לנו קודם כל מעל 1,700 רבנים מחברי ספרים, ומעל 700 דברי צדיקים, שכל צדיק וצדיק אפשר לחבר עליו ספרים. צדיק שעשה אותות ומופתים, כמו רבי חנינא בן דוסא, כמו בבא סאלי. מרוקו התברכה בקברי צדיקים, בגדולי עולם ידועי שם, שכל רז לא אניס להם. אם כן, יהדות מרוקו התברכה בכל מכל כל. התברכה ברבנים, בחכמים, התברכה באוכל, במאכלים. מרוקו התברכה ביהודים שמחים, טובי לב, החוש הומור שלהם גדול מאוד. התברכו גם בקללות. התברכו בכל. בכל דבר טוב יש במרוקו. אבל יש דור צעיר, כמו שאני רואה אותם היום, דור שלא ידע את יוסף. באנו לארץ ישראל, לארץ הקודש, והתמימות גם כן, יש בנו הרבה תמימות, ויש פה עריות ושועלים, כמעט אכלו אותנו, בלעו אותנו חי. ובטבע הדברים החזק מנצח את החלש. עכשיו, במרוקו, כפי שהתחלתי, לא היינו צריכים להסביר או להתנצל. יש חכם, יש רב, מורה הוראה, ואחד גדול מהשני. ובכל קהילה וקהילה, לא היה אחד או שניים או שלושה. אני למשל יליד מקנס. היו שם גדולי אבירי הרועים. אני גדלתי עם רבי טולדנו ורבי שלום השש, רבי יוסף. כבר שהיינו, הייתי שם להם כסף וברך דוד, היו נותנים לי לשים בקופה. זאת אומרת, אנחנו גדלנו וראינו את מורי הדור, ותקנות שתקנו, תקנות מקנס, תקנות ספרו. רבותיי, זה לא סתם לבוא ולומר, איזה מנהג. שתבינו ש... תכף נראה, אולי נדבר על כמה נקודות, כמו למבצע על רפתה, וכל מיני נקודות כאלו, או... קדיש אחר עלינו שבח, דברים קטנים, רק לדוגמה, שאם אתה לא מבין, וואי, אבל זה 1,000 שנה, אמרו ברוך הוא ברוך שמו, 1,000 שנה אמרו למבצע לפתח. זאת אומרת, כשהקטנים, אני מדבר ככה, האפרוחים, שגדלים בעולם הישיבות, גדלים בבני ברק, ורואים דבר תמוע כמו עכשיו אירוע עינינו, שאנחנו גדלנו על אירוע עינינו, ויבואו ויאמרו, אה, הפסק.
אתה מסתכל עליו, אתה אומר, איזה טוציק, איזה ננס, מתחיל לדבר, איזה בקק שנפל מהבקבוק, מתחיל עכשיו לדבר. אתה מדבר על היסטוריה של 1,000 שנים, אתה יודע, על מה אתה מדבר בכלל? ואם גאוני העולם שוטטו יסודות מוצקים, אתה בא אליי, יכול לדבר? אתה יכול לבוא ולומר, בוא אני רוצה ללמוד, כי נגד מה? תקראו רעננו למשל. דיברו מקודם על המודגמה, 10 הדיברות שנהגנו לעמוד. אנחנו גדלנו על זה. גם אני נושק בין שני העולמות. אני נושק בין דור הצעיר ובין הדור הוותיק. כלומר, אני מצד אחד זכיתי להינק ולקבל הרבה מאבותינו, מזקני העדה. ואני רואה, בלי לפגוע, אבל ראו מה בין בני לבין חמי. אני רואה את אבא שלי ואני רואה את הדור הצעיר. מלפנים עמדו ב10 הדיברות. אתם יודעים איך היה מעמד של 10 הדיברות? היה חיל ורעדה, מזרחי ששערות שלנו היו עומדות. כל הקהל היה עומד. עמדנו, אחזנו את החומה, דממה. ואם החזן יש לו עוצמה וקורא בנעימה, ויש גם כן את הטעמה המיוחדת בפסוקים כדי לטעים ולתת את ההרגשה שאתה נמצא במעמד הר סיני, אתה כולך רועד, אתה מרגיש כאילו הר סיני קטן. זו הייתה ההרגשה במרוקו. כיבדנו את גאון עוזרנו רבי עובדיה עליו השלום, ביטל את זה, אוקיי. היינו קטנים, היה לנו אמונת חכמים, אבל כמו ננס בפני גבוה. אבל זו הייתה הרגשה. דיברו מקודם על הפיוטים. אנחנו אמרנו פיוטים לפני נשמת. כשאתה נמצא באמצע התפילה, ואתה נכנס לסרפי השירה לאופוריה הגבוהה, ואתה מרגיש שאתה עולה בסולם ובמעלות של הפיוט, הפיוטים הנפלאים, אני אומר לכם, זה היה ספר מוסר חי מעליך. אחרי שסיימת התפילה, אתה מרגיש שהתפילה הסתיימה. מה לעשות? יש עולם הבריאה, עולם היצירה, עולם העשייה, יש עולמות. והאמת, בתור ילד, בתור אדם שגדל על הפיוט באמצע התפילה, אני אומר לכם, אנחנו קוראים היום את הפיוטים בסוף התפילה. אבל לא ראי זה כלי זה. פשוט להיבה, הלכה האמא, הלכה המורה. אומרים, כי זה כתוב בסרדו במחזור, אנחנו קוראים את זה. אבל האמת, אינו דומה. ההשראה, האווירה של פעם שהיינו אומרים זה באמצע התפילה. אגב, בתור מאמר מוסגר, ביום כיפור, ביום האדיר הגדול והנורא, ובכן הקדישך מלך, עבודי שש, לאל שונא שש, אומרים קדוש, אומרים את זה באמצע התפילה. מה המילה? רבותיי, רוצה לחזור לשורשים. תדעו לכם. כשמדברים על מנהג, תדעו לכם, זה לא 100 שנה, 200 שנה, זה 1,000 שנים. 1,000 שנים, אז זה כמו למשל 10,000 חכמים. אז מי זה הטוטיק שיבוא ויערער וידבר? הוא יכול ללמוד, אין בעיה. יש לנו עכשיו, חווינו את חג הפסח. בכל כמעט רוב האגדות, כתוב, מתחילים בהלחמניה. אנחנו המרוקאים מתחילים, בבהי לא יצאנו ממצרים. ולמה מתחילים בבהי לא? ובאמת איפה זה כתוב? זה כתוב ברמב״ם. רמב״ם הלכות חמץ ומצא כותב, מתחילים אומרים בבהי לא יצאנו ממצרים. בחוברת שאתם הוצאתם דורות, השמיים אמר, אתה מתחכם גדול, רב שושן שיחיה, הוא אומר לכאורה, כתוב בתורה, בחיפזון יצאת ממצרים. מה אומר התרגום על בחיפזון? בבהילו. עכשיו, אתם יודעים הרי, החתן סופר עליו השלום, רב של כל בני הגולה. הבן שלו היה כתב סופר, בגיל 9. שאל את אבא שלו, אבא, למה גונבים את האפיקומן? אנחנו ספרדים לא נהגנו בזה. אבל החיים האשכנזים, הם רגילים במנהג הזה של גנבת אפיקומן, ולא בגלל שהם רגילים לגנבות, חלילה. יש להם את המנהג הזה של גנבת אפיקומן. תאמרו, הוא שאל הבן, אבא, מה זה גנבת אפיקומן?
ואתם יודעים שהחתם סופר עלה לו רעיון מבריק. אתם רואים, הנה יש מנהג אצל אחינו אשכנזים של גניבת האפיקומן. מה תאמרו? שהמנהג הזה מצות, אין לו מקור, אין לו משענה, משענה. מצא מקור לזה. זכר לא יחרס כלי בשונו. זאת אומרת, כל דבר בהלכה יש לו מקור. רבי חיים פלאצ'י חיבר מעל 68 ספרים. חלק מהספרים עלו באש. אחד הצליח להוציא 14 ספרים, ביניהם חיים לראש. שם בחיים לראש, רבי חיים פלאצ'י כותב הסבר למה שאנשים היקרות, אנשים הצדקניות שלנו, מקרצפות הקירות ומנקות, מה לא עושות אנשים. ותמיד אנחנו כבעלים, כגברים, שואלים אותם, גברת, מה הלך ולקיר? מה עשה לך הקיר? וכי הקיר זה חמץ? וכי אוכלים בקיר? וכי הקיר הוא שולחן? תעזבי אותך. לא. כמעט כל שנה צובעים את הקירות. רבי חיים פלאצ'י מצא לזה סמך. אתם יודעים, הרי לובשים כיתל. אנחנו מרוקאים לובשים של הביאה. רצו שתהיה לבנה, נדמים כמו כהן גדול בעבודה ביום הכיפורים. ובמשנה ביומה כתוב שבבית המקדש היו צובעים את הקירות. למה? בגלל שהיו מדליקים את המנורה, היה עולה עשן בקירות. כמו נשים שמדליקות נרות שבת, אז עולה עשן. זה מלכלך, פיח, כבשן, מלכלך את הקיר. לפני כיפור היו צובעים את כל הקיר. אומר רבי חיים פלאצ'י, זה המנהג שאנשים הצדקניות צובעות, מכיוון שאנחנו לובשים לבן בליל כיפור, בליל פסח, והקדוש ברוך הוא מתגלה, כמו שאומר זוהר הקדוש בפרשת בו, אומר למלאכים, אוי בני חביביי, אני עכשיו הולך בית בית לראות את עם ישראל, איך שהוא קורא את האגדה. אז הקדוש ברוך הוא בעצמו מציץ, אז הוא מגיע אלינו, זה חשומה שיבוא הקדוש ברוך הוא בקירות מלוכלכים, לכן אנחנו מנקים וצובעים את הקירות. רבותיי, שתדעו שאין דבר בעולם שאין לו מקור. אנחנו המרוקאים לא אומרים בית יעקב לכו ונלכה באור השם, לא בראש חודש ולא בחול המועד. עכשיו, כשאתה רואים כל הסידורים שיוצאים היום, זה פשוט שאומרים בית יעקב. עכשיו, בא עכשיו בחור ציק צעיר שנולד בארץ, ורואה איזה מרוקאי שלא אומר בית יעקב, הנה בסידור שמצליח כתוב בית יעקב. אז הוא מסתכל עליך, משמע, אתה מדלג. מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. אבל זה היה פשוט במרוקו שלא אומרים בית יעקב. בראש חודש, אשר שבביתך ובא לציון, קדיש, אחר כך כבר הכי נפשי. אבל בסידורים של היום, בשם בית יעקב. עכשיו למי תאמין? עכשיו אם יש לך בית כנסת, מה שנקרא, אתה נמצא אולי כמו פה, בית כנסת מרוקאי. אבל לצערי הרב, פעמים בראש חודש, יש פה 20 ירושלמים, ואני נשארתי לבד, אחד ושמו אחד. אני מרוקאי, מה אני אעשה? אז כשיש ציבור גדול של מרוקאים, אז אנחנו הולכים לפי הרוב. אבל מה אני יכול לעשות? אני שותק. אתם רוצים להגיד, תגידו, כי בכל הסידורים מופיע שצריך השיר של יום, מה תעשה? ובאמת, מה האמת בדבר הזה? הצעירים לא יודעים את האמת, מה תעשה? אבל אגיד לכם, האמת שבמסכת סופרים, פרק י"ח, מפורש שמה, שאומר מסכת סופרים, שבמועדים טובים, כמו חנוכה בפורים, אומרים רק את המזמור ששייך למועד. זה מפורש במסכת סופר. יש לנו מעשה גם ביעקב ורבי אשר, בטור, בסימן קוף למד ג', הרי הם עזבו את אשכנז ובאו לספרד. והוא כותב מפורש בטור, שראיתי במנהג ספרד, שבפורים אומרים למנצח על איילת השחר. בחנוכה אומרים, מזמור של חנוכת הבית לדוד, ומנהג יפה הוא. ביעקב, גם מפורש בטור. יש לנו את אבוד רעם. בעיקרון אבוד רעם הוא למעשה הוא האבן שואבת שממנו שאבנו את המנהגים שלנו. ואבוד רעם כותב מפורש את העניין שבימים טובים, בחול המועד, רק את המזמור השייך לאותו מועד. וככה זה
נמשך והתפרס לאורך דורות רבים, כולל רב חזן בר חקרי לב וכולל רבי חיים פלאצ'י, עד שבא רבי חיים בן בניסטי, שהוא העיר הערה ואמר, מה זאת אומרת, מה זה צריך להיות, מה פתאום לא אומרים שיר של יום. הוא הראשון שערער על המנהג. גם הגאון הבן איש חי עליו השלום בפרשת קציצה על חיים זיים כותב, אני יודע שזו הדרך, אני יודע שהמנהג הוא שאומרים רק את המזמור השייך למועד, אבל הבן איש חי, רב של כל בני הגולה, היה יכול לעשות לעצמו, ואמר לו, מה יש אם יאמרו גם את המזמור השייך לאותו יום. כי יסוד המחלוקת היא כזו, בפורים כשאומרים למנצח על איילת השחר, האם זה בא במקום השיר של יום, או כתוספת. אז חכמי מרוקו למדו שזה בא במקום. אבל הבן איש חי, החכם העיראקי, עליו השלום, למד שזה כתוספת. עכשיו, לא רק כזה שאתה לומד אותו מהיסוד, אם הילדים הצעירים ילמדו את הדבר הזה, כאילו, שאנחנו מבינים, דעביד כמו רעביד, דעביד כמו רעביד. ולכן, אני לא יוצא פה, לא יוצא פה חוצץ בחרבות. מי שרוצה שיומר, מי שלא רוצה שלא יאמר, אבל לפחות ללמוד ולהבין את הדבר הבסיסי והיסודי שיהיה שורש של הדבר. במרוקו נהגו לנשק. מי שעולה לתורה, מנשקים אותו. איזה מנהג זה היה. היום זה כבר פרח מהעולם. אבל ככה היה במרוקו. מי שנמצא אולי עד היום בעכו או בקריית שמונה, מי שעלה לתורה, ירד, נשיק אותך, נשיק אותו, נשיק אותו, נשיק אותו, נשיק את כל בית הכנסת. איי, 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 אפשר לחשוב מה הוא עשה. אם היה קורה בתורה, באמת מגיע לו שתי נשיקות. אבל בקושי בלך בקורת התורה, על מה נשיקות? על מה יסכני מנסיקות פיו? על מה מגיע לו? סיר הסיר. סליחה, הרב, גיסי עושה לי את זה עד היום. אוקיי, הוא עושה לך, אבל על מה, הוא קורא בתורה? אני לא יודע אם הוא קורא בו בתורה, אבל זה בעיניי. רק ברך. בואו תגידו לי עכשיו, על ברכות, זה מה שמגיע לו? באמת פלא, מה העניין של הנשיקות? מי עונה על השאלה הזו? רבי יוסף משאש, עליו השלום, באוצר המכתבים. הוא אומר, כתוב במשנה באבות, זה אמר רבי יהושע בן לוי, בכל יום ויום בת קול יוצאת מהר חורב ומכריזת ואומרת, אוי, סליחה, בכל יום בת קול מחורב? מעלבונה של תורה. בכל יום ויום בת קול יוצאת מעלבונה של תורה. שכל מי שאינו עוסק בתורה נקרא נזוף. אתם יודעים מה זה נזוף? אל תדבר איתי. לא מתקרבים לארבע עמותיו. תעמוד בצד. זה נקרא נזוף. מי שאינו עוסק בתורה נקרא נזוף. אנחנו עושים את ההפך מזה. מה זאת אומרת? מי שעולה לתורה, הוא ברך, הוא החזיק בספר, הוא שמע קריאת התורה, אמרו כפרה עליך חביבה עליך, כל הכבוד לך, עצי לי בושה. מנשקים אותו, אתה לא נזוף. שמע, אתה קורא את הטעם הזה, אתה אומר, שמע, זה מדהים. אנחנו עומדים מהצד, אתה אומר, מה זה הנשיקות האלה? חכם עובדיה עליו השלום, הוא הביא כל הפוסקים האשכנזיים, שוב בימין זאב, וגם הרב קוק בהלכה ברורה. אבל למעשה, כל מה שהם מדברים, זה על נשיקה של חיבה. כי הרי הרמה שהביא את ההלכה הזו, הביא לנשק ילד. הרי מרוקאים גם ככה כשהם נשקים, אחר כך עוזר. איזה נשיקה, איזה בטיח, רק שלא תהיה נשיכה. זאת אומרת, הוא מנשק, אבל זה נשיקה של כבוד. זה לא נשיקה של חיבה. כל פנים, יש שני סוגי נשיקות. תראו את זה גם כן, פעם כתוב נשיקה על, יש נשיקה ל. זה אומר רבן עזרא. אז יש נשיקה של כבוד, יש נשיקה של חיבה. ממילא, נשיקה של כבוד, מי אמר שזה אסור בבית כנסת. רק לדוגמה, שאומרים, איך אתה מנשק זה אסור? אבל תלמד את העומק, את הניואנסים, את החילוק הדק בין נשיקה לבין נשיכה. יש, המרוקאים נהגו לפיית למבצע על רבתה, כי זה תאוך בעתה, תרנו די נקתה.
הצעירים אומרים, וואי, הפסק, הפסק. משחקים עם הזקן, בעומר יש לו. אז הוא אומר, איך זה? אסור. מה אתה עכשיו בא לחלוק על כל גדולי העולם? האמת, מי שלומד במרן קופסא מחזאי. מה שם אמרו, משתי דעות. דעה הראשונה בפשטות, שאין הפסק. מי שאומרים שזה הפסק, וטוב להיזהר. אבל הדעה תמיד במרן, אין הפסק בין נטילה למוציא. ידוע שגדולי העולם, הנודע ביהודה ואחרים, היו מפלפלים בין נטילה למוציא. ואני אגיד לכם משהו, תראו לכם, כי אני שוב פעם חוזר ואומר לכם, אני נושק שני עולמות. אני גדלתי בין היפה נוף לסוס תבל. גדלתי עם הציבור התמים, הציבור שאני מאוד מחובר אליו, עם התמימות והפשטות. אבל אני רוצה לומר לכם, כשהיינו בשבת חתן, היו 100 איש, דוגמה, נוטלים עדיין, כולם יושבים, מחכים עד שחתן, ועד שבעל הבית יבצע המוציא. כדי שלא יהיה הפסק, שרים למבצע על רבתא. לא שהמבצע על זה הפסק. כדי שלא יהיה הפסק, אומרים למבצע על רבתא. כי הרי השל"ג הקדוש אומר, שאדם יכול להתפלל על הפרנסה בין נטילה למוציא. לכן יש כל מיני פסוקים, עיני כל אליך יסבר, הוא פותח את ידיך, הוא משביע כל חי רצון. יש כאלה אפילו אומרים, השם מלך, השם מלך. רבותיי, זה יש לו אפילו שורש בהלכה. כמה חשוב, הקריאה שלנו כרגע, שלפחות הציבור הצעיר שגדל בארץ ישראל, ורואה מנהגים שאולי לכאורה לפי מראות עיניו, לפי מריהתה, נראים כמתמיהים, אדרבה, תחפש אחר הספר כמו שומע הרמב"ן באיגרת, תפשפש ותראה איזה דבר שאתה תוכל לבדוק ו... ולהעמיד דבר על כאילו, ולהעמיד דבר על קנקנו. אגיד לכם דבר מעניין מאוד, הרב רוקח כותב אותו, היה מנהג בלוב. מה המנהג שהיה? היה מנהג, כשיש ברית מילה בבית כנסת, כל הבתי כנסיות תורים לומר תחנון. טוב, אני מדבר כאן גם כמוהל, שכמעט כל יום יש בריתות. תמיד תמדתי על המנהג הזה. אמרתי, לכאורה יבוא השואל וישאל, אז מה, בבני ברק אין יום שאין ברית בבית בית כנסת, אז אף פעם לא לומר תחנון, לכאורה. אבל יצא לי פעם אחת להיות בתירוש, איפה שהיה פה בזגולי, הייתי שם אמור לערוך שבת, ברית בשבת קודש במושב. יש שם שני בתי כנסיות. התפללתי בבית כנסת אחת, ואמרו שהברית עוד רבע שעה. היות ואני מושבניק לשעבר, סקרן אותי לראות את הבית כנסת השנייה, כי אני יודע מה זה, למה שני בתי כנסיות, סקרן אותי. הלכתי ברגל לבית כנסת השנייה, כי נשאר לי עוד זמן רבע שעה. הגעתי לשם, בדיוק היום בסוף התפילה, ואמרו, יאללה, יאללה, הולכים לברית, הולכים לברית, כולם מדברים על הברית. השם זיכני להבין את הפסק של הרב רוקח. אגיד לכם, זה היה בעיר טבריה, וטבריה הייתה קטנה מאוד. כשהיה ברית בבית כנסת, אין אחד שלא הלך לברית. ממילא כולם הרגישו שייכות ושותפות לברית. גם פה אנחנו רואים שכשיש ברית בשבת, בבית כנסת נגיד אצל גלר, הרבה הולכים, אבל לא כולם, אבל הרבה מעוניינים להיות בברית. אבל כשכולם ילכו, זה רק בפחד. אבל בזמנו, אין אחד שלא הלך, אין אחד שלא דיבר, יאללה, יאללה, הולכים לברית. אז מה זה משנה? אז הברית צריכה להיות דווקא פה, הם הרגישו את הברית, אפילו בבית כנסת השנייה והשלישית והרביעית. לכן זה פתר את כל בתי כנסיות. אבל אין חינמי. אם לא מרגישים שיש ברית, חייבים לומר תחנון. לא רק איפה שאין ברית, אפילו שיש איפה שיש ברית. טוב, אז אם כן, זה טוב, זה בסוגריים. כן, רבותיי, ראיתם ש... יש למעשה לכל דבר מקור. אני רק אסיים דבר אחרון, אומרים קדיש, המרוקאים נוהגים לומר קדיש. לדעתי קודם כל לפי מה שאני רואה פה בבית כנסת, שלצערי חבל שהרבה אנשים עוזבים בעלינו לשבח. את עלינו לשבח אומרים בדרך. אבל אנחנו מרוקאים נהגנו לומר קדיש. ולמה הקדיש הזה? הרבה שואלים מה העניין של הקדיש הזה, מה פתאום לומר קדיש? חצי קדיש. חצי קדיש.
מיין, איפה זה כתוב? הרי הירושלמים, מה שנקרא זה, הם לא אומרים חצי קדיש. מאיפה הבאנו את החצי קדיש? באמת, פשוט עשה לך רב, הוא אומר, לא מצא מקור לזה. רבי עובדיה דיה בהשכיל עבדי, ניסה לחקור ולומר, אולי מכיוון שהפסידו קדיש, איזה קדיש אחד, אז יש להם תיקון עכשיו. אבל האמת היא, בשיבול האלה, בסימן ח', שם הוא מסביר, הוא אומר, כל מצווה שאדם עושה, אומרים קדיש. למשל, אמרנו פסוקי דזמרה. יש ערך עצום לפסוקי דזמרה. אמרנו מה בסימנו, שפסוקי דזמרה יאמר אותם כמונה את מעות. אמרנו את פסוקי דזמרה, הגענו להשתבח, אומרים קדיש. הקדיש הזה הולך על המצווה של פסוקי דזמרה. אמרנו, אחר כך טוב, קריאת שמע ועמידה, מגיע קדיש. איפה שתמצאו קדיש, קיימנו מצווה. קראנו בתורה, תקנת עזרה, שמע קדיש. סדר ובא לציון, קדיש. איפה שיש מצווה, יש בו קדיש. זה הכלל. טוב. אני רוצה באמת להשכיל אתכם ולומר לכם, שמקדמה דנה, אנחנו הספרדים בכלל, לא אמרנו עלינו לשבח. זה לא היה בלקסיקון. אחינו אשכנזים היו נוהגים לומר עלינו לשבח. אנחנו הספרדים לא אמרנו עלינו לשבח. אם תראו באבוד רהם למשל, לא תמצאו עלינו לשבח. כשהוא מסביר את עלינו לשבח, הוא מסביר אותו בראש השנה, בכיפור. אבל אין לו מה להסביר, כי אין... לא אמרנו עלינו לשבח, רק אני לא יודע באיזה תקופה התחלנו לומר. אם לקחת עלינו לשבח מהאשכנזים, אז תיקח גם את הקדיש. למה אתה לא לוקח רק חצי? תיקח דבר שלם, דומני שהאשכנזים כן אומרים קדיש. אז מה נפשך? עלינו לשבח, ודעת היום השבות הלבד, יש שם הפסוקים של תורה, שואבינו תיקנת עלינו לשבח. אתה הרי אתה מאמין בעוצמה של עלינו שבח, אז למה לא לומר קדיש? זה ההסבר למה אומרים קדיש ועלינו שבח. אם כן, מורי ורבותיי, הלוואי ויכולנו באמת ללמוד, וברוך השם יצאו הרבה ספרים. מה שהמרוקאים נראים לכאורה, שיורדים עליהם, מכסחים אותם, כי לא הצלחנו לזה, אבל עכשיו, מכיוון שיש, לשמחתנו, יש עיראקים, יש לובים, יש אשכנזים, והם שואלים אותנו, מתקיפים אותנו, עד רבה, עכשיו זה הזמן כן ללמוד, כי כשהיינו במרוקו, לא צריכים ללמוד, כי כך גדלנו. אבל עכשיו שאתה נמצא במקום, אתה אומר, הוא עננו, טרח, טיל. אתה רוצה להגיד, זה קדיש, ועלינו לשבח, בום. אתה מותקף, אתה רוצה להגיד, נמצא עריבתא, אוי ואיש אנשי ביתו, תוקפים אותך. על מה אתה אומר, למי נמצא עריבתא? או שלום, או קידוש. היינו רגילים לומר, כולנו ביחד. שזה הסמכת, שברוב העם עמדת מלך. אני לא רוצה להאריך, אבל שתדעו. שכדאי, עד רבה, עכשיו, זה הזמן לשבת וללמוד. כל מנהג שתראו של מרוקו, כי במקום לבוא ולתקוף ולברבר ולדבר דברים בטלים, לבוא ולחכות אחר שורש, כי זה 1,000 שנים. זה לא תגידו 10 שנים או שנה, זה תרבות של 1,000 שנים. אז לכן, חובה עלינו ללמוד כל דבר לעמוקו ולאשורו, וללמוד אותו ולראות באמת על מה יסודיו קוננו. כן. נאמר יישר כוח לרבי אברהם מסולין שהגיעים את היום העיון הזה, וירצון שנהיה מחוברים לשורשים, כי באמת מילה האחרונה שאני רוצה לומר לכם. תראו, מנהגי מרוקו, בעיקר בנושא התפילה, היה פה כבוד המשגיח. הוא דיבר, הוא כבר נראה שהוא צברי, הוא דיבר באווירה של ארץ ישראל, אבל לא באווירה של מחכים. תראו לכם שדווקא הפיוט והמנגינה הם שחיברו אותנו הם שהביאו אותנו ליראת שמיים. תראו, כל מוצאי שבת אני רואה מניין עצום שמתפלל תחת כיפת השמיים. חצי מהם גדלו במעלות, גדלו בדימונה. הם גדלו על מזמור לדוד, השם יגור באוהליך, על מכתב מדוד. תאמינו לי, זה הביא לי ליראת שמיים. היינו קוראים בימים האלו בשבתות אבות. אתם יודעים את הפסוקים של משלי. אתם יודעים שהעוצמה של כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אתם יודעים שזה מביא לידי יראת שמיים?
משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. עם הניגון, עם הטעמה, יש לרל מנדרים למדזיין, שאומר שהפיסוקים והדקדוקים והטעמה, זה הלכה למשה מסיני, שמע שתי עמים. לכן, גם אם לא למדו ספרי המוסר, אבל הניגונים, התפילות, הם שחיברו אותנו. מה שכואב לי, שדווקא אלה, פרחי כהונה שאנחנו מתגאים בהם, תלמידי שבעה, שהם לכאורה בוחרים בלימוד, זה יפה מאוד, אבל הם נוטשים את תורת האמא. אז אם הוא ממשיך באווירה ובלימוד, בסדר, אז הוא עזב אחד, תפס אחד. אבל לצערי הרב, כשהוא יעזוב את הלימוד, איבדנו אותו, הפסדנו. הייתי מעדיף שיהיה בוקה דתמה עם הניגון, שהוא ישאיר אותו, מאשר הוא הולך לתורה, בסוף נשאר בידיים לקרות, אין לו כלום, תפסת מרובה לא תפסת. לכן אסור, כמו אחינו אשכנזים, שהם לא מבטרים על שום מנהג, והם גאים בעדתם. עדה, לשון דעה. תהיה גאה בעדה ובדעה. אל תתחפש, תהיה חזק. למה? זה יחזיק אותך אחר כך. ראיתי באמת חבר'ה שגדלו על דרור יקרא, על השירים שלנו, אחר כך הלכו לעולם הישיבות, אז למדו את הניגון הישיבתי, יפה מאוד. אבל אחר כך, כשבגיל 30-40, הם מתגעגעים, הם חוזרים חזרה לדרור יקרא, לקשמירה, שבת. כי זה לא יעזור, השורש לא יחזב. חשוב מאוד לתת מגיסה דנקותה, להטפיח בהם, תופח מנת הטפיח, להשריש בהם, להזריק בהם זריקת אפצ'ה, להזריק בהם זריקה, שיכנס להם למעיים, לבריד, וואלה עליק, זה יעזור. גם אם הוא יסתיים מהפסים, בגיל 40, בגיל 50, לא יהיה לו ברירה. זה סריקולציה. הוא יחזור בחזרה לשורשים. לכן חשוב מאוד, זה כל הרעיון של ההגדה של פסח. והגדת לבנך, שיראו, יראו עינינו שישרש בלב. אם כן, אי רצון שנהיה נאמנים למקור ונהיה מחוברים לשורשים. זה יראת שמיים, זה תמימות, זו אמת, זו תורה. זה תורה של אבות אבותינו. כשמחוברים לאבותינו, מחוברים לאמת, מחוברים לתמימות, מחוברים לתורה. השם יהיה בעזרכם ובעזרנו, שיבוא משיח צדקנו לגאולנו, גאולת עולם במהרה בימינו, אמן. אמן. חזק וברוך. חזק וברוך. חזק וברוך. השם ישמור אותך. יישר כוח לגאון הגדול, רבי משה דרעי שליט"א, על הדברים שיוצאים מעומקא דליבה, כמה חידודים, אלו ואלו מוסיפים, להשאיר את הדרך אשר ילך ובא. כעת נתכבד, שאגב מי שרוצה גם לכנסים הבאים, שאנחנו הולכים מעיר לעיר, יש בכניסה לשולחן יש דף, יש שם טלפון, פרטים, וכל כנס וכנס שיתקיים, נוכל להודיע ולפרסם עניין שאר הכנסים. אני חייב לומר, יחיד, אחד היה אברהם מכל בני ברק, זה הרב דרעי, שהוא בער ובוער בתוכו, שגם התלמידי החכמים ישמעו עוד זווית נוספת, עוד, כלומר, ואת כל דרך אבותינו ורבותינו. כעת נזמין שיחתום את הערב הזה רבי יוחנן אלול, מאיר רכסים, שבעצם גם הוא יזם שם את הכנס, מאיר רכסים, חיבר ספר אורה של ירושלים, על רבי שלום משאש, ובקרוב הולך אותי ספר, המנהגי מרוקו, ישמע את דבריו, זה כבוד. רציתי להעיר, רבי אברהם. בבקשה. פשוט הרב. אני גר עם הרב, אני מכיר את הרב שיהיה בריא. אהוב ליבנו, גם אהוב ליבי. עוד מקטנות פה בקריית הצור. אני אומר לך, פה במקום הזה, הוא אלפי שנים פה. ואני תמיד קשור אליו, אני בן 42, עברתי כמה... לפחות 2,000 שנה. לא יודע מה, 2,000 שנה, אבל... אני עברתי כברת דרך, אבל הלב אני שמע פה איתו. אני מעיד, באופן אישי, פה לפני ציבור, לפני האחד אני מעיד. אני אוסיף עוד עדות, כתוב אפי שתי עדים וכל דבר. שהיינו באור אלחנן, בטבריה, לפני כ-17 שנים, הגיע לישות עדות משה של הרב, רבי משה. שם הוא עוסק, שם ענייני בני הישיבות, עניין התפילה, הם קוראים קורבנות. מה דין בני הישיבות? ככה, לפני, אז בשנים, ראינו את השו"ת של הרב, שבעצם אחיין של הרב, הבן של הרב דרעי מבית שאן, ככה הכרנו את השו"ת של הרב עוד לפני הרבה שנים.